אני קורא בסימן תע"ב, סעיף א', אומר מרן, יהיה שולחנו ערוך מבעוד יום כדי לאכול מיד כשתחשך, ואף אם הוא בבית המדרש, יקום מפני שמצווה למהר ולאכול בשביל התינוקות שלא ישנו. אבל לא יאמר קידוש עד שתחשך. הברייתא מסכת פסחים, בדף קט עמוד א', אומרת לנו, תניא, אמרו עליו על רבי עקיבא, מימיו לא אמר הגיע עת לעמוד בבית המדרש, חוץ מערבי פסחים וערב יום הכיפורים. בערבי פסחים בשביל התינוקות כדי שלא ישנו, וערב יום הכיפורים כדי שיאכלו יאכילו את בניהם. מסביר לנו רשב"ם, אומר, ערבי פסחים היה רבי עקיבא דופק ואומר, רבותיי, תלכו לבית, וגם בערב יום הכיפורים. בערבי פסחים למה? כדי, בשביל התינוקות, כדי שלא ישנו. היה אומר להם, רבותיי, תלכו לבית, יש לכם ילדים בבית, אתם צריכים לדאוג להם, כדי שלא ישנו. מסביר רשב"ם, אומר, בגמרא כתוב, ערבי פסחים, לא כתוב ליל הסדר. מה זה ערבי פסחים? בערב פסח. היה אומר להם, תלכו לבית, כדי שהילדים ישנו עכשיו, וממילא לא ישנו בלילה בליל הסדר, יוכלו לקיים את מצוות הסדר. התוספות מתקשים ואומרים, מה, הם לא יכולים לישון לבד? וכי רק עם אבא שלהם לידם, הילדים האלה יכולים לישון? לכן התוספות לא גורסים ערבי פסחים, אלא לילי פסחים. בליל יום טוב, הרגילות הייתה בזמנם, היו גם כן יושבים ולומדים. אמר להם, רבותיי, בליל הסדר לא יושבים ולומדים, אנחנו צריכים להזדרז להגיע לבית, כדי שלא ישנו הילדים, הכוונה היא, אם אתה תתעכב בבית הכנסת. יש מקומות, בפרט אצל אחינו האשכנזים החסידים, בחורף, לנהוג ולעשות כך, הטעם הוא, כמו שאמרנו, או בכל מקרה הטעם הוא, כדי שהילדים לא יירדמו. הילדים, אנחנו, זה המצווה הגדולה של הלילה הזה, זה החג של הילדים. אמנם, גם מי שאין לו ילדים, יספר לאשתו, יספר לעצמו, אבל התורה הסמיכה לנו את זה לעניין של והגדת לבנך. אנחנו צריכים לבוא ולספר לילדים. ברגע שהילדים יהיו עייפים, אנחנו מפסידים את המצווה. לא רק העניין של סיפור יציאת מצרים אנחנו צריכים להזדרז, כדי להתחיל לספר בסיפור יציאת מצרים, אלא יש לנו גם כן דבר נוסף. הילדים, אנחנו מחנכים אותם, הם חייבים במצוות מדין חינוך. אמנם, אני לא אבוא ויחמיר על הילד חמש כזתות של מצה. אני אלך עם עיקר הדין, אני אתן לו שלוש כזתות. כזית ראשונה באכילת מצה, כזית שנייה בקורך, כזית שלישית אני אתן לו באפיקומן. אם גם זה הוא לא יכול, אני אתן לו רק את הכזית הראשונה, שזה העיקר. השאר זה כבר דינים, זה הלל, זה דברים שאנחנו יכולים יותר, פחות חובה, יש לנו יותר עניין עם הכזית הראשונה של המצה. כדי שהילד יהיה איתנו עד השעה הזאת, כותב סבא בשם הרשב"ם, וגם המהר"י"ו הביא את זה להלכה, שצריך להרדים את הילדים בערב פסח, שילכו לישון, ילכו לנוח, וממילא בלילה יהיה להם יותר כוח לבוא ולהיות בסדר, להיות נוכחים בסדר, ליהנות מהסדר ולא לגרום שכל השולחן יהפוך לפקעת עצבים, כי בדרך כלל ילד שמתחיל להיות עייף, הוא נגמר לו הבטריה, הוא דואג שגם לאחרים הבטריה כבר לא תעבוד, הוא לא יכול לבד, הוא לבד לא, צריך שגם האחרים, תראה איך הוא שופך את הכוס יין, איך הוא שופך כך, איך הוא עושה, ברוך השם, הודו לשם, והכל תלוי בדבר אחד, בעייפות של הילדים, ולכן צריכים לשים לב, באמת כן, לשים את הילדים שילכו לנוח ולישון. העצה לא רק לילדים, גם אנחנו המבוגרים, גם אנחנו המבוגרים, תסתכל ותראה, שבוע הבא, ויש לנו עוד יום חמישי, עוד שבועיים, זה כבר פסח.
אבל תראה קצת לפני כן, תראה אנשים לא ישנים, רגיל, עובדים קשה, צריכים להרגיש כאילו הוא יצא ממצרים. איך ירגישו? איך אדם ירגיש שיצא ממצרים? קודם כל עושה עבודת פרך, ואז כאילו הוא יצא ממצרים. אין לי שום בעיה, רוצים שהבית יהיה נקי לפסח, רוצים את כל הדברים, בסדר גמור, תבוא עליהם ברכת הטוב, אבל כדאי. אם ישאלו אותנו, נאמר להם שכדאי שביום יעשו לעצמם איזשהו פסק זמן, יחליטו החלטה בשעה 12, בשעה 1 בצהריים, ילכו לנוח. מה אתה עושה בערב פסח? לא עובדים, כבר סיימת לנקות, כבר אין חמץ, כבר שרפת את החמץ, כבר הכל מוכן. אני מסכים איתך שאם נחפש מה לעשות, תמיד יש, תמיד נמצא מה לעשות. אבל קצת פחות, קצת להוריד מהעומס של הדברים האחרים, יהיה פחות תבשיל אחד בשולחן עורך, אבל יהיה הרבה יותר שמחה והרבה יותר חשק לשבת בליל הסדר וליהנות מהסדר. זה בוודאי עדיף. הדברים שאנחנו אומרים על הילדים, לפעמים גם אנחנו צריכים לשים לב בזה. אומרנו מרן, כדי שימהר ויוכל, ימהר לאכול. שואלים המפרשים, מה זה ימהר לאכול? הרי בליל הסדר, מתי אנחנו אוכלים? מאוחר, עד שמגיעים לשולחן עורך, יש לנו קדש, אורחץ, כרפס, יחץ, מגיד, רוחצה. עד שאנחנו מגיעים למוציא מצה, מרור כורך ושולחן עורך. אז מה זה ימהר לאכול? אומר כף החיים, שאתה מתחיל את הסדר, מה אתה עושה? אוכל כרפס. מה זה הכוונה? להתחיל את הכרפס. או, יש שהסבירו, אומרים, מה זה להתחיל לאכול? תתחיל את הסדר, כשאתה מתחיל את הסדר, זה כבר נקרא ההכנה של האכילה, אתה מתחיל עם קדש, עושה את הקידוש, ממשיך אחר כך, כך ההכנה מתחילה. אבל, גם בזה אנחנו צריכים לשים לב, אדם שיש לו ילדים בבית, ישים לב לא להאריך יותר מדי בהגדה על חשבונם. אם הילדים שלו ישנו כמו שצריך, הוא רואה, הוא שם לב, הם ערניים, הם בסדר, הוא יכול להאריך בהגדה, יספר להם את סיפור יציאת מצרים, יביא להם ספר עם תמונות, יראה להם איך כל מכה ומכה הייתה, איך עם ישראל היו עבדים, מה עשו בפתאום ורעמסס, יספר להם, יביא להם מדרשים ויוריד את זה להסבר, לרמה שלהם שהם יבינו, אדרבה ואדרבה. אבל בזה צריך לשים לב, להיות חכם. לא יגיד, טוב, אני יש לי מצה והגעת לבנך. יאריך בזה, יאריך, יאריך, עד שהילדים כבר נהיים רעבים ועייפים, ובזה יכול להיות שיצא שכרו בהפסדו. יכול להיות שהוא יפסיד קצת את המצוות חינוך בשאר הדברים. אני מסכים שאם הוא התחיל לספר, ואחרי כמה דקות, 10 דקות, רבע שעה, 20 דקות, הילד כבר מתחיל לאבד את זה, יכול לומר לו, אתה תיטול ידיים, יביא לו מצה, יגיד לו את הברכות, ילמד אותו איך מברכים, המוציא, אכילת מצה, ייתן לו מצה, מרור, הילד מתרענן בזה, ואז יחזור לסדר עוד פעם. הילד לא חייב לומר את כל ההגדה כמונו, שאנחנו אומרים את כל הסדר, ואז, רק אז אנחנו מגיעים ואומרים, עושים כוס שנייה ומצה. אפשר לדלג לילד, אפשר יותר בקלות לעשות לו את זה בצורה שבאמת הוא יהנה מהסדר. הגמרא שם אומרת, רבי אליעזר אומר, חוטפין מצות בלילי פסחים בשביל תינוקות שלא ישנו. מסביר רש"י, אמר, מה זה חוטפין מצות? מגביעים את הקערה בשביל התינוקות שישאלו בתחילת הסדר, אנחנו מוציאים את הקערה. ואז ממילא הילדים שואלים, מה זה? עוד לא אכלנו, מה אתם לוקחים את הקערה? ואידה מפרשה, חוטפים מצה, אוכלים מהר, לאכול מהר להזדרז, וזה הלשון עיקר. אומר המשנה ברורה, לא הכוונה שיוכלו מהר, הרי עיקר המצווה של הלילה הזה, זה ההגדה. אי אפשר לבוא לומר שרש"י מוחק את מצוות ההגדה, יאללה תאכלו מהר, אלא הכוונה לעשות מהר את הסדר ולא להתעכב מלהתחיל. יש אנשים, כשהם באים לבית, יש להם זמן, הוא מתחיל, מדבר עם זה, מדבר עם ההוא, ואומר לו, בלילה הזה יבוא, השולחן כבר יהיה ערוך. לא יבוא שהשולחן רק אז מתחילים לשים מפה, לשים סכום, לשים... השולחן יהיה כבר ערוך, הכל כבר יהיה מוכן, הוא ישר מגיע ומתחיל את הקידוש, יכול
לפני הקידוש, לתת הסבר קצר. יאמר לכל בני הבית מה הוא עושה. המתכון לסדר טוב, כל כמה דקות, תעשה הסבר מה אתה עושה. כשאתה מתחיל קידוש, הרי בכל השנה כולה אתה עושה קידוש, הילדים, האישה, רק מקשיבים. פה האישה והילדים בעצמם צריכים גם כן להחזיק כוס אל קדש. בנוסף, יש לנו את דיני הסיבה, כמו שנראה בהמשך השיעור. גם בזה, לבוא ולומר להם בקצרה, לבוא וילדים לא תמיד זוכרים ימין או שמאל. אתה אומר לו, מה זה צד ימין? תראה אותו, לפעמים לא זוכר. יש ילד שהוא קצת מפולפל. הוא זוכר, אמא אומרת לו כל לילה, יד ימין על העיניים, נקבל עלו מלכות שמיים, שמע ישראל. אז הוא עושה ככה עם היד, הוא נזכר, הנה זה ימין, אבא, זה יד ימין. הוא דרך זה. אתה צריך שיעשו את הסיבה על צד שמאל. אתה רוצה להסביר להם, צריך להראות להם את זה לפעמים לילדים. אתה מסב, אתה יושב פה לכיוון הזה, וכולי, כך כל דבר. זה בסדר, זה בסדר, כשאתה עושה את זה לפני כן. הבעיה היא שהרבה פעמים זה קורה תוך כדי שהאדם שותה את היין, וזה לא דבר טוב. אתה צריך להיות מרוכז בשתיית היין, לא שישפך עליך, ולא שתתחיל לרמוז תוך כדי, וזה דבר שעדיף. אתה כמה דקות, דקה, שתיים לפני הקידוש, אתה אומר להם, כולם מכוונים לצאת ידי חובה מצוות קידוש. אנחנו גם כן אומרים ברכת שהחיינו, אחר כך אנחנו עושים, יושבים בהסיבה, ואז לוקחים את כוס היין ושותים. אתה מסביר להם את זה ככה בכמה מילים, מסביר להם מה זה הסיבה, דרך חירות וכדומה, בזה הילדים יותר יבינו ויעשו את זה כדעת וכדין. אומר בחוק יעקב, מהגמרה הזו שחוטפים את המצות, הוא אומר, אולי פה יש את המנהג שנוהגים לחטוף את האפיקומן ולהחביא אותו לאבא עד שימצא אותו או עד שישלם במתנות. הוא אומר, זה יכול להיות, זה העניין, הגמרה שאומרת, חוטפים את המצות, למה? כדי שישאלו הילדים. הוא אומר, אותו דבר גם פה, הם חוטפים את זה, זה גורם להם להיות שייכים יותר לסדר, הם עסוקים במשהו שקשור לסדר, יש להם עניין, הם מתעסקים עם דבר שהוא האפיקומן, אומר אולי מזה הגיע העניין שבאמת אומרים שלוקחים את האפיקומן. יש בתים, יגידו לך מה פתאום, אצלנו לא גונבים, גם לא בצחוק, אצלנו לא לוקחים את האפיקומן בשום פנים ואופן, אנחנו לא מסכימים. אצלנו בבית לא היה האפיקומן, אבא לוקח אותו אחרי שחצה, עשה יחץ, היו לוקחים, שמים את זה בתוך מפה, קושרים את זה לאחד הילדים על הכתף, הוא יוצא מהבית וחוזר ודופק. שואלים אותו, מאיפה באת? ממצרים. לאן אתה הולך? לירושלים. מה זה על הכתף שלך? משאר אותם, צורות וסמלותם, ומתחילים כך את הסדר בצורה הזו. הילד מתחבר יותר, הוא יותר מרגיש את השייכות שלו, לתוך הסדר, הוא מתחיל אותו, הוא המרכז, אתה מתחילת הסדר מראה לו שהוא המרכז של הערב, כך היינו עושים, זה מי שנוהקח נוהקח, אבל גם בתים שנוהגים, שלוקחים את האפיקומן, בסדר, שיחביאו, שיקבלו פרסים, אני לא מתנגד, זה בסדר, הנה אפילו יש לזה, הבאנו לזה מקור קצת בהלכה. אומר ראש, היות ובכל שבת אפשר לקדש קידוש מוקדם, כמו שהגמרא מסכת ברכות אומרת לנו, מתפלל אדם של שבת בערב שבת ואומר קידוש היום. אדם שיבוא בפלג המנחה בערב שבת ויעשה קידוש, יכול, יצא ידי חובת קידוש. יש בפוסקים שכתבו שיצטרך לאכול בלילה כזית מהלחם. למה? מכיוון שסעודת ליל שבת צריך, אנחנו יודעים שצריך שלוש סעודות, כתוב בפסוק, היום, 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 בפרשת המן, שם אנחנו לומדים את זה, מזה יש לנו סמך לשלוש סעודות בשבת. אז אומרים, לא, כשאתה אכלת בערב שבת, זה לא מספיק. אמנם קידוש, מה זה קידוש? אני מגיע ומקדש את היום. כשאני מגיע ומקדש את היום, ברגע שתקנו שאני יכול לקבל את היום יותר מוקדם, קידשתי אותו. אבל סעודה צריך דווקא בתוך השבת.
זה עוד לא, זה שקיבלת שבת מוקדם, לא עשה סעודה בזמן, זה ההסבר, ולכן גם הבח פה, גם שם, מביא ואומר שצריך לאכול עוד כזית מי שחשיכה, גם שם כך למדנו, שכתחילה כך יעשה, יאכל עוד כזית מי שחשיכה. עכשיו, כאן תבוא ותאמר, זה כמו כל יום טוב, הכוס הראשונה, מצוות קידוש. אם זה מצוות קידוש, אפשר לקדש מפלג המנחה, כמו כל שבת. בזה אומר, אי אפשר, אלא, יש לנו את התוספתא. התוספתא אומרים, פסח, מצה ומרור, אוכלים בבת אחת, ומי מתי אוכלן? מי שתחשך. אנחנו לא יכולים לאכול לפני צאת הכוכבים. חלק מהמצוות של הלילה, זו הכוס הראשונה. הכוס הראשונה היא הקידוש. אם אני אקדש מוקדם בפלג המנחה, אולי יצאתי ידי חובה של קידוש, אבל לא יצאתי ידי חובה של כוס ראשונה. מה יעשה האדם שבאמת קידש מוקדם? יחכה שמישהו יברך, יעשה קידוש, וישתה עוד פעם עוד כוס בהסבה, כדי לצאת ידי חובה. אותו דבר גם לגבי האגדה. כל המצוות של הלילה הזה אנחנו לא יכולים לפני שחשיכה. גם האגדה דווקא מצאת הכוכבים והלאה. יבוא אדם ויאמר, אני מקפיד כל השנה רבנו תם, אני כל מוצא שבת מוציא בזמן רבנו תם. פה זה מצווה דאורייתא, האם אני צריך לחכות לרבנו תם או שלא? מביא סבא ואומר, אדם לא יחכה לזמן רבנו תם בליל הסדר. ולמה? הוא אומר, זה חומרה דעתי לידי כולה. הרי כל מה שאנחנו שומרים את הזמנים של רבנו תם במוצאי שבת או במוצאי יום הכיפורים, למה אנחנו עושים את זה? כחומרה. הדין היום, מעיקר הדין, 20 דקות אחרי השקיעה, בשבת נולד ילד 20 דקות אחרי השקיעה, דעת סבא, צריכים למול אותו בשבת. לא צריכים למול אותו כמו שנולד בבין השמשות, או לפי רבנו תם זה עדיין יום. לפי רבנו תם, רק 72 דקות אחרי השקיעה שלנו, זה מתחיל הלילה. אנחנו לא חוששים לרבנו תם, אפילו באיסור שבת. כשאנחנו יכולים לבוא ולהחמיר כרבנו תם, שזה לא מתנגש, במוצאי שבת, לא קרה שום דבר, ברוך השם, אתה לא חולה במחלה הממארת של האישון, אותה התמכרות שאנשים, תלך במוצאי שבת, למניין הראשון שמוצאי שבת. מי מתפלל שם? כל המעשנים, זה המניין, הם מתפללים בזמן הראשון שהם יכולים. בדרך כלל המניינים האלה זה 10 דקות לפני צאת שבת. כדי שבצאת שבת הם מסיימים. טוב, הוא כבר מתחיל. טוב, זה מסכנים, מסכנים, תתפלל עליהם ברפאנו, שהקדוש ברוך הוא ייתן להם, האמת שזה כבר מתחיל בעתה חונה, ייתן להם חוכמה בינה ודעת, ואז ברפאנו יעזור להם להיגמל בעזרת השם יתברך, אבל במוצאי שבת, אדם רגיל מהשורה, שלא מעשן, יקרה משהו אם הוא ישמור רבנו תם? לא קרה כלום. גם ככה, עד שהוא הולך לבית הכנסת, הרב דרש לפני ערבית, אחר כך עשו ערבית, יצא מבית הכנסת, הגיע לבית. בדרך כלל, אדם מגיע לבית 10 דקות או רבע שעה לפני רבנו תם. ובבית לא תמיד צריך דווקא את ההבדלה. אולי בקיץ, לפעמים זה כבר קשה. יש לו ילדים, ועד שיוצא שבת, בסדר. וגם בחורף בפרט, קל מאוד לשמור רבנו תם. שמרת רבנו תם, לא עשת שום תקלה. פה, אם אני אשמור רבנו תם, אני אבוא מהבית, מהבית כנסת, יבוא לבית בשעה 7:30, 7:45, לא, צריך לחכות עד 8:20, 8:25, שיהיה זמן רבנו תם, שאני אהיה מאדרין, מן המאדרין, אני כוס ראשונה אשתה בזמן רבנו תם. זה דבר שיכול חומרה דעתי ידי כולה, מכיוון שהילדים יכולים אחר כך להירדם. אדם שהוא כבר אין לו ילדים, הוא מבוגר, ובאותה שנה לא יירח אצלו בבית, הוא יכול לחכות רבנו תם, בסדר שיחכה. זה לא הרבה זמן, זה לא כזה נורא. לנו המבוגרים זה לא נורא, אבל ילדים, שם החצי שעה הזו שיחכה, ה-20 דקות האלה שיחכה, זה חומרה דעתי ידי כולה, ולכן אומר סבא לא לחכות לרבנו תם בליל הסדר. למרות שסבא היה זה שלחם להחזיר את המנהג לשמור רבנו תם במוצאי שבתות ובמוצאי יום הכיפורים. הוא עשה בזה הרבה מאמצים. לפני כן אף אחד לא שומר. רבי עזרא עתיה, מספרים על ראש הישיבה, ראש עת פורת יוסף, הוא היה מחמיר לעצמו לשמור רבנו תם.
הוא פעם אמר למישהו שאם אשתו תדע שהוא שומר רבנו טעם, הוא יפסיק לנהוג את זה. כן. למה? הוא אומר, כל דבר שאתה עושה אותו בתור חומרה, תעשה אותו רק לעצמך. ברגע שיודעים ממנו בחוץ, זה כבר נהיה איזשהו יוהרה, איזשהו... זה כבר לא לשם החומרה. הוא אומר, אפילו אם אשתו תדע. אחר כך המציאות השתנתה. היום שאנחנו שומרים רבנו טעם, אז זה לא איזו יוהרה גדולה. זה חצי מעם ישראל שומר היום רבנו טעם. זה לא שאתה עושה איזה משהו נדיר. בזמנו, לפני שהחזירו את זה, אף אחד לא שומר רבנו טעם. גם חכם בן ציון. חכם בן ציון סובר שלא צריך לשמור רבנו טעם מבחינת הדין. זה לא המנהג, המנהג נהגו כמו הגאונים. אבל, הוא אומר, אחרי שבני התורה קיבלו על עצמם לנהוג לשמור רבנו טעם, הוא אומר, אני חלק מהם, וגם אני שומר רבנו טעם. אבל צריכים לזכור שזה לא יהיה חומרה דעתי דקולה, תמיד שזה לא יתנגש. פעם ראיתי מישהו מניח תפילים בלילה כמעט. אחרי הרבה צאת הכוכבים. אמרתי לו, רבי, מה זה? איך אתה עושה? תוריד את התפילין. אמרתי לו, עוד לא הגיע הזמן רבנו טעם. אמרתי לו, מה רבנו טעם? אמר לי, לא, עכשיו זה יום. אמרתי לו, למה אתה מדבר ככה? מאיפה השטויות האלה? הוא אומר, סבא שלך לחם על רבנו טעם. אמרתי לו, סבא שלי לחם על רבנו טעם לחומרה, לא לכולה. לא לבוא ולעשות כולות בזמן הזה. בזמנו, כשהרבי מסאטמר הגיע לארץ, לא עשה. הוא רצה, בא אליו העדה החרדית. הוא היה הנשיא של העדה החרדית. ושם זה לא פשוט לבוא ולהעיר לזה שיושב למעלה. תחשוב שאנחנו היינו צריכים להעיר הערה לסבא. מי יכול להגיד דבר כזה? אבל מכיוון שזה היה דבר שהיה לו השלכות, הלכו ואמרו לו. אמרו לו, נכון שבארצות הברית אתה שומר רבנו טעם, ושם אתה עושה מה שאתה רוצה. כאן בארץ ישראל זה לא מקובל. כאן בארץ ישראל המנהג הוא כמו הגאונים. אם אתה תיסע ברכב אחרי השקיעה, ילמדו ממך גם אחרים. יבואו, זה יתפוס כותרות. הגיע אדמור מסאטמר מחוץ לארץ, כשבזמן שכולם אומרים ששבת, נסע, אתם רואים, מותר לנסוע בשבת. מה נעשה עם דבר כזה? והוא קיבל. סיפר חכם מרדכי אליהו, שלח אותו, חכם סלמן חוגי אבודי, שלח אותו גם כן לדבר עם הרבי מסאטמר. והוא דיבר איתו בעיראקית עם חכם מרדכי, וחכם מרדכי תרגם לרבי מסאטמר, באמת הוא קיבל מהם ולא עשה מלאכות. אבל יש גם היום, בארץ ישראל, חלק מהעדות, הם קוראים לזה כך, אנחנו מחמירים כמו הגאונים מהשקיעה. הם לא עושים מלאכה, הם פורשים ממלאכה, אבל אומרים לך, אנחנו מחמירים. בחסידות צאנז, הם נוהגים כל הליכותיהם לפי רבנו טעם, בכניסה, ביציאה, הכל מבחינתם, כניסת שבת זה ברבנו טעם. אבל הם מחמירים, כמו שאנחנו מחמירים להוציא ברבנו טעם, הם מחמירים כמו הגאונים. גם בצומות דרבנן, הם מוציאים את הצום בזמן רבנו טעם. הם בהכל, הם מחמירים כמו רבנו טעם, הם נוהגים כמו רבנו טעם בהכל. מצד שני, שלא יהיה התנגשות, הם, כשזה מתנגש, הם עושים את החומרה, כמו שאמרנו, זה בוודאי, אולי הם בליל הסדר כן ינהגו לפי רבנו טעם. כי אצלהם עדיין לא יצאת הכוכבים. הם כך נוהגים תמיד. אצלהם לא יצאת הכוכבים, זה משהו אחר אולי. אבל אצלנו, שאנחנו נוהגים בהכל כמו הגאונים, שלא יהיה חומרה דעתי ידי כולה, לכן בן אדם לא יחכה לרבנו טעם, אלא יתחיל את ההגדה מיד. יש שנה שיש איתה בעיה, שזה ערב פסח שחל בשבת, ואז במוצאי שבת צריכים לעשות יקנה אז, צריכים לעשות הבדלה. שם איך ידליק את האש? אם אשתו לא שומרת רבנו טעם, אז היא ידליקה לו את האש, אין בעיה, היא יכולה להתחיל את ההגדה. אבל לפעמים, הם כל הבית שומרים רבנו טעם. איך ידליקו את הנרות? בזה, אז באמת, סבא כתב במקרה כזה, שכן אפשר קצת להתעכב, יכול להיות שגם הוא צירף את המציאות שבשבת כזו אנשים יושנים. יושנים יותר, זה לא כמו בערב פסח רגיל, לכן יש יותר כוחות, יכול להיות שגם זה סיבה למה באמת כן להקל. כן, אבל אנחנו משתדלים לעשות חצות שלנו, אנחנו לא מוסיפים עוד את הזמנים של רבנו טעם, את עוד 37 דקות, 36 דקות, אנחנו את זה לא מוסיפים, אנחנו לוקחים חצות שלנו, משתדלים לסיים בזה את אכילת האפיקומן בחצות.
ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. לא רק מרן, רוב הראשונים פסקו כרבנו תם. זה לכן סבא החזיר את החומרה הזו. אם לא היה מרן שאומר כך, אם מרן היה פוסק בפירוש כמו הגאונים, סבא היה אומר לא צריך לחמיר, יש לנו דעת מרן, אנחנו הולכים עם מרן. אבל בגלל שמרן אפילו אבל מרן כתב את זה איפה? ברש סמך א', בכניסת שבת, לא בצאת שבת. אם נגיד בצאת שבת אולי הוא מחמיר, בכניסת שבת מרן פסק רבנו תם. אתה רואה שגם בזה, אבל עוד פעם, אנחנו בגלל שהמנהג הקדמון הוא כמו הגאונים, אנחנו נוהגים את זה, זו ההלכה. כל השאר זו חומרה. אומר מרן, יסדר שולחנו יפה בכלים נעים כפי כוחו, ויכין מקום מושבו שישב בהסיבה דרך חירות. הגעה, ואפילו עני שאין לו קרים ישב על הספסל. הטור כותב שהאדם צריך לשבת על שולחן, יסדר בו כלים נעים כפי כוחו, ויכין מקום מושבו שישב בהסיבה דרך חירות. המשנה במסכת פסחים, צדיק ט', אומרת לנו, אפילו עני שבישראל לא יאכל עד שיסב. בזמנם היו יושבים ישיבה על גבי הקרקע. לא היה שולחנות גבוהים וכיסאות גבוהים. היו יושבים על הרצפה או בישיבה מזרחית, מה שאנחנו רואים אצל הבדואים, או משהו מהן זה. וכשהיו רוצים להישען, אין משענת בגב. כשאתה יושב על הרצפה, אין לך משענת בגב. מה עושים? היו נשענים על קרים וקצתות על הצד. זה היה דרך חירות. כשאנחנו יושבים בצורה של דרך חירות, כמו אדם שיושב על הקורסה, מתרווח לו, אנחנו רואים בזה, אתה אומר, או, הוא עכשיו נח, זה בשבילו דרך חירות. בזמנם זה היה לעשות את זה בצורה של הסיבה. כדי להראות, בכל דור ודור חייב אדם להראות עצמו כאילו הוא יצא ממצרים. איך אני אראה כאילו יצאתי ממצרים? אני עכשיו בן חורין, אני יושב על שולחן שיש בו הרבה כלים חשובים. כל הכלים החשובים שיש לנו בבית מוציאים בחג הזה, שמים על השולחן. מי שיש לו כוסות כסף, יש כאלה, יש להם אפילו סכו מכסף, לא רק הכוסות, יציאו את הדברים הכי יפים והכי משובחים לכבוד ליל הסדר. זה מה? קצת קשה, מותר, מבחינת ההלכה מותר, אבל קצת קשה, נכון שזה יפה, אבל אני מסכים איתך, אבל עדיין מבחינת חירות, מבחינת להראות מלוכה, העניין הזה של הלילה הזה, מה זה הסיבה? כמו שהמלכים והשרים היו מסיבים, אתה עכשיו בן חורין, אתה משהו מיוחד. זה דבר שאנחנו לא רואים את החד פעמי, אפילו לא בחתונות. אני לא מדבר על, עכשיו תלך לראש הממשלה, בחיים לא תראה שמה שמביאים איזה משהו חד פעמי. אפילו דברים של אנשים רגילים, אתה הולך לחתונה, החתונה הכי פשוטה שיש, לא תראה שיש שם חד פעמי. רק בקורונה ראינו דבר כזה. אבל מאז ברוך השם, הכל עבר וחלף, חזרו להתחתן בצורה רגילה. אתה רואה שם, פעם ראית דבר כזה חד פעמי? יש כוסות בבר, למסמכים. לשולחן לא הביאים חד פעמי אף פעם, זה בשבילהם, זה לא יפה. אז גם בליל הסדר, מן הראוי, עוד פעם, אני לא אומר שזו הלכה. יבוא בן אדם ויגיד לך שהוא עורך סדר של חב"ד ל-500 אנשים. מאיפה יביא צלחות, מי ישטוף, בסדר, יש מקרים, עיקר הדין, לא, אין איסור. אבל ככל שאדם יכול יותר לשבת בצורה של חירות, תבוא עליו ברכת הטוב. או אומר לך, תשמע, אנחנו, יש לנו סדר, 30-40 איש. להביא כלים לכולם, זה בלגן, זה, אני עושה עם חד פעמי מפואר. בסדר, החד פעמי המפואר הזה באמת, כן, הוא יותר טוב מאשר החד פעמי הלבן הפשוט. אבל בלילה הזה, לכל הפחות, להבדיל משבת רגילה. בשבת רגילה אמרנו שזה מתנגש, עונג שבת עם כבוד שבת. יש לנו כלל, כשעונג שבת מתנגש עם כבוד שבת, אנחנו הולכים עם עונג שבת. במקום שהאדם אומר לך, תשמע, זה לא כיף לי לשטוף כלים. חורף, הידיים שלי יהיו קפואות, אני לא יכול לשטוף כזו כמות של כלים. זה לא טוב לי, אני רוצה שמחת פעמי. שם אני אגיד לו,
עונג שבת שלך קודם לכבוד השבת, ולכן יכול להביא חד פעמי. כמובן שהביא חד פעמי יפה, כמו שאמרנו, אבל יכול. מצד שני, בליל הסדר זה עניין אחר. זה לא עניין של רק עונג, זה עניין של להראות דרך חירות. בזה יכול להיות שיותר מתאמץ להחמיר, שיהיה את הכלים היפים. לגבי הסיבה, יש שאלה שכולם שואלים אותה. היום אף אחד לא יושב לאכול כשהוא מסב. איזה דרך חירות יש בדבר? להפך, קשה לנו מאוד, אנחנו לא מצליחים לבוא ולהסב. אנחנו לא רגילים בזה, אנחנו לא יושבים באותם הכיסאות כמו שהיו יושבים בעבר, לא יושבים באותה צורה. זה נהיה לנו מטלה, זה לא נהיה לנו דרך חירות. מילא שאתה לוקח כוס יפה, כסף טהור, הברקת אותה, אתה מרגיש באמת איש חשוב, יש לך כוס מכסף טהור. זה לא סתם כוס, לקחת כוס חד פעמי או כוס מסרוכית, לקחת כוס יקרה, שמת על השולחן כל מיני כלים יפים, אתה מרגיש בזה הנאה וחשיבות. באסיבה, רוב בני האדם סובלים מזה. רוב בני האדם, אם היינו אומרים, מי שרוצה להסב יסב, מי שלא רוצה להסב לא יסב. כמה היו מסבים? אולי כמה יחידים, בודדים, חסידים ואנשי מעשה, שהיו אומרים שיש בדבר איזו חומרה, והיו מסבים. אבל רוב בני האדם, לא צריך, לא מסבים בכלל. לכן, אומר הרעביה, בספרו אביה עזרי, אומר, היום שאין רגילות, לא צריך להסב. מביא את דבריו הטור, מרן בבית יוסף, מרן בשולחן ערוך, חולק על דבריו ואומר שצריך לשבת בהסבה. יותר מזה, לכמן מרן אומר לנו, שהאדם שטעה ולא הסב, כל מי שצריך הסבה, אם אכל או שתה בלא הסבה, לא יצא וצריך לחזור ולאכול ולשתות בהסבה. דהיינו, מרן פוסק לנו להלכה ולמעשה, שגם בדיעבד, אדם שעשה טעות ולא הסב, לא יצא ידי חובה של ארבע כוסות, לא יצא ידי חובה של אכילת מצה, צריך לחזור עוד פעם לעשות את הכל מחדש. אמנם הוא לא יכול לעשות קידוש עוד פעם, כי מצוות קידוש הוא יצא, אבל לשתות כוס יין ולהסב הוא צריך. לומר אגדה בין הכוס הראשונה לשנייה הוא צריך, יאמר אחר כך את הכוס שנייה, ויעשה לפי הסדר הזה, מכיוון שהכוסות צריך לשתות אותם לפי הסדר. אי אפשר לשתות ארבע כוסות בתחילת הלילה, או השיעור של כל כוס, כמה זה? רוב רביעית. לא, זה השיעור שצריך להיות בכוס, שיחזיק רביעית. אבל כמה אני צריך לשתות? רוב רביעית. אני שותה מלוא לוגמיו, יצאתי ידי חובה. יש בני אדם, יש להם כוס ענקית, לא כוס קטנה. הכוס הזו מכילה בערך 180, בין 180 ל-200. הוא יש לו כוס שמכילה 350, 400. הוא אומר לך, תשמע, הכוס הזו, אני שותה אותה, זה ארבע כוסות. אני אשתה, יעצור, אשתה, יעצור, אשתה, יעצור, אשתה, יעצור. סיימתי ארבע כוסות. בוודאי שלא. הכוסות צריכים לשתות אותם, את הכוסות בסדר, לפי הסדר שתקנו לנו רבותינו, קידוש, אגדה, עוד כוס, סעודה, ברכת המזון, ובסוף. אבל זה כוס פגומה, גם אם הוא ישתת השיעור, זה לא כוס פגומה? אתה מעלה עוד בעיה, אבל מבחינת, גם אם זה היה, גם אם הוא יתקן את הפגימה, הוא ישתיף עוד, מבחינת, צריך את הסדר, שישתה כסדר, הנפקה מינה, מי שעשב על צד ימין. אדם שהוא ימני, אנחנו נראה לכמן מה הדין של שמאלי, אבל אדם שהוא ימני, הוא צריך לעשב על צד שמאל, הוא טעה ועשב על צד ימין. בא אליך אחרי כוס שנייה, או לפעמים אחרי המצה, ותשמע, עשיתי הכל לצד ימין. הוא צריך להתחיל מההתחלה. כוס ראשונה, לומר כמה קטעים מהאגדה בין כוס ראשונה לשנייה, לשתות עוד כוס שנייה, לאכול עוד פעם את המצה בהסיבה, הכל הוא צריך לתקן. אדם שהוא שמאלי, בזה יש לנו קצת שוני. ההסיבה, אומרת הגמרא, שאסור להסב פרקדן. יש מחלוקת איך מסבירים את הגמרא, מה זה פרקדן, אם שוכב על הגב, שוכב על הבטן. בכל אופן, לא זה ולא זה, לא נקרא הסיבה. אחר כך, הוא אומר, צריך להסב, לא על צד ימין, אלא על צד שמאל, שמה יקדים קנה לבשת. יש סכנה, יקדים קנה לבשת. יש מחלוקת בראשונים, בראשי, ראשי מביא הסבר, והרשבם גם כן. ראשי אומר, מה זה שמה יקדים קנה לבשת? אדם שישכב
ויוכל, על ידי זה שהוא שוכב והראש שלו מוטה לאחור, נפתח הקנה במקום הוושט, וכשהוא בולע, יכול, חס ושלום, להגיע לידי חניקה. רשב"ם שואל, אם זה כדברי רש"י, למה שמא יקדים קנה לוושט לא כתוב מיד אחרי פרקדן? למה זה כתוב אחרי הסוף, אחרי שלא יסב על צד ימין? אומר, אלא ודאי, מזה משמע שכשמסב על צד ימין, היות והקנה, כשהוא מסב על ימין, הקנה נפתח, ובזה יש את הסכנה, כמו שרש"י מסביר את הסכנה שוכב על הגב, אותו דבר מסביר רשב"ם כשהוא מסב על צד ימין. אבל רשב"ם מביא פירוש לפני כן, ואומר, למה יעשה הסיבה על שמאל? הוא אומר, מכיוון שאדם צריך להשתמש ביד ימין. כשהוא עושה הסיבה, איך הוא ישתה? באדם עושה הסיבה כך, הוא לא יכול עם אותה יד, אותו צד שהוא מסב, לשתות. לא שייך, הוא אומר, צריך את היד שהוא איתה הוא משתמש. אם היד שאיתה הוא משתמש זה יד ימין, אז לכן הוא צריך להסב לצד שמאל. מה הנפקא מינה בין התירוצים? בין אם אנחנו אומרים שזה היד השימושית, ממילא אנחנו צריכים להסב הפוך מהיד השימושית, דהיינו, אדם שהוא ימני יסב על צד שמאל, או מטעם של סכנה, אדם שמאלי זה הנפקא מינה. אדם שמאלי, הוא צריך את יד שמאל בשביל לשתות. אז תגיד שיסב על צד ימין, לפי הפירוש הראשון ברשב"ם. אבל לפי הפירוש השני, הסכנה היא אותו דבר. האיברים שיש לשמאלי, אותם איברים כמו שיש לימני. אין הבדל באיברים. הקנה, הוושט, הכל נמצא באותו מקום בגוף. אומרים שבמוח יש להם איזה משהו שונה, שהמוח שלהם חושב שונה מאיתנו, הם חושבים בצורה קצת שונה. טוב, אני לא חוקר את המוח, אבל לגבי זה, זה לא נפקא מינה בשבילנו. אם כן, אדם שהוא שמאלי, שאסב על צד ימין, לאחד מהשיטות הוא יצא ידי חובה, נכון? בנוסף, יש לנו דברי רעביה, באבי העזרי שאומר שהיום לא רגילים להסב. בזה יעשו ספק ספקה, ולא יחייבו אותו לחזור עוד פעם, אותו השמאלי, לחזור ולקדם, לעשות ארבע כוסות, מצה וכו', נוכל להקל לו. אבל אדם ימני, אם אסב על ימין, חייב לחזור, אין לו תקנה, זה התקנה שלו לחזור ולעשות מחדש. כן, זה השיעור, ולא לוגמה. יש חומרה לשתות את כל הכוס, יש חומרה כזו, אבל בזה זה תלוי מאוד מי אתה ומה אתה. מה זאת אומרת? אדם ששותה יין, הוא רוצה להדר לשתות יין. והוא לא רגיל כל השנה לשתות יין. הוא ייקח כוס רגילה מהכוסות הרגילים שמוכרים בשוק, כוסות כסף. הכוס הזו יש בה 150-200 סיסי. הוא ישתה כוס ראשונה, כוס שנייה, יכול להיות שיקור כבר. זה כבר משפיע עליו. יש בן אדם, תביא לו גם בקבוק, הוא ברוך השם, לא מפריע לו בכלל, הוא רגיל לזה, הוא חבר של הבקבוק, הוא לא פוגש אותו רק בפסח. הוא משתדל בעיתים קרובות, אומר לך, אני כל שבת עושה עונג שבת, אצלי בשבת, אם אין על השולחן בקבוק, זה לא עונג שבת. טוב, אז שם זה לא נורא. אבל אצלנו, אנשים שלא רגילים לשתות את היין, צריכים לשים לב בזה, איך הוא נוהג, איך הוא עושה. אפשר, מה שכן, לקנות כוס קטנה. ילך בחנות של כלי כסף, יבקש את הכוס הכי קטנה שיש, יש כוסות שהשיעור שלהם 100cc, 90cc, זה מספיק בשביל השיעור. אנחנו לא מחמירים כמו רבנו החזון איש שסובר שצריך 150 ומשהו בשביל רביעית. אנחנו מסתפקים ב-81, בסדר, אדם עושה 90, בסדר גמור, שם הוא יכול גם לשתות את כל הכוס, וגם זה לא יכביד עליו כל כך. גם אמרנו בשיעור הקודם, יערב את זה עם מיץ ענבים. אדם שלא רגיל לשתות יין נקי, יערב אותו עם מיץ ענבים, ממילא ברגע ששמת 51% יין, השאר שמת מיץ ענבים, זה עדיין נחשב יין. לא הורדת את זה משיעור של יין. מצד שני, שתית יין, לא שתית מיץ ענבים. מי שיכול להדר ולהשיג יין רמב״ם,
שאיננו מבושל, שאין בו תוספות, תבוא עליו ברכת הטוב. קצת קשה להשיג יין שאין בו גם סוכר וחומרים, גם לא עבר פיסטור, כי בדרך כלל היינות הביתיים, האנשים אוהבים להוסיף שם סוכר ביין ביתי. בתעשייתים מוסיפים תמיד, יש להם גופרית, יש להם עוד דברים שהם מוסיפים שם, לכן בזה קשה לצאת ידי חובת הרמב״ם. בכתחילה אבל מרן פוסק לנו שאפשר לצאת גם ביין מבושל, גם ביין מתוק, אנחנו יכולים, יוצאים בזה ידי חובה. מי שיכול להחמיר, תבוא עליו ברכת הטוב. יש אנשים שאומר לך, אני עושה כל שנה יין ביתי, אני יודע, אני למדתי את זה, ואני עושה בלי סוכר. אני פעם אמר לי אחד שעושה עם סוכר, אמרתי, אתה תפסיק עם הסוכר, ילך היין של רמב״ם. ואמר לי, לא, אני כשעשיתי בלי סוכר, היין נחמיץ לי. הסוכר גורם שהיין לא יחמיץ, כך הוא הסביר לי, אני, זהו, צריך לשאול את הרב אפרים, לא אותי, הרב אפרים יודע בדבר. הרב אפרים עושה הכל, ולא רק יין, הוא ברוך השם. יופי, ברוך השם. בסדר, אבל הוא יודע לעשות הכל, שיהיה בריא. הוא איש מקצוע, אז בזה יש אנשים שהם עושים באמת בלי סוכר, אבל יש כאלה, לא, הם לא מצליחים לעשות, והם, מה שהם עושים, הם גם תמיד שהם עושים יין בשביל פסח, הם שומרים סוכר כשר לפסח. אמנם הסוכר אין בו חשש חמץ, סוכר בדרך כלל הוא כשר, אבל הבעיה היא בבית האריזה. בבית האריזה לפעמים באותו מקום שאורזים את הסוכר, אורזים גם קמח ודברים אחרים. אם זה נניח בחברת סוגת, בחברת סוגת, אני לא אומר ששם ככה עושים, אני אומר דוגמה, חברת סוגת יש להם גם סוכר, גם דברים אחרים שהם גם חמץ. בבית האריזה ייתכן שיש שם באותו מקום שארזו חמץ, ארזו גם את הסוכר. כל השנה כולה, אנחנו לא מדברים דווקא סוכר לפסח. ובזה יכול להיות בעיות, לכן אומרים כשאדם עושה יין, הוא יודע שהוא עושה יין, הוא מכין את זה לליל הסדר, עושה אותו כשר, שישמור מעכשיו, יקנה מהחברות שכתוב עליהם כשר לפסח, ייקח סוגת, כתוב עליו כשר לפסח, עדה חרדית, ישים את זה שמור בארון, כשיגיע חודש אב, חודש אלול, שהוא עושה את היין, ישתמש בסוכר הזה, זה הפתרון לאותם אנשים שעושים יין ביתי, ורוצים שזה יהיה כשר לפסח. מי שעשה בלי, גם כן כשר, בדיעבד אנחנו נכשיר לו את זה. אבל מן הראוי, בתעשייה, אנחנו אף פעם לא נדע שזה ב-100% כשר לפסח, גם אם באמת לא מכניסים שם, באותו מקום, לא מכניסים חמץ וכדומה מבחינת התעשייה. אבל בתקופה כזו, המשגיח מקפיד, אוי ואבוי לאחד העובדים, שייכנס עם איזה ביסקווית ביד, עם איזה משהו ביד. באמצע השנה, הוא עכשיו אכל, ראה ביסקווית, הוא אוכל, הוא גם נכנס עם זה לפס, אין לו שום בעיה, אז ניפול פירור אחד, לא קרה כלום, זה מה שהוא אומר לך בתור עובד במקום, זה בפסח הם יותר מקפידים, זה מי שרוצה להחמיר, ייקח דווקא משם. כותב ארוחות חיים בשם מדרש רבה, יש סמך מן התורה למצוות העשבה. כתוב פסוק, ויסב אלוהים את העם מלמד שאושיבם בעשבה דרך בני מלאכים, מסובין רבוצין על מיטותיהן. אדם שרוצה לקיים את מצוות העשבה, איך הוא עושה את זה? איפה השיעור של העשבה? כמה אני צריך להסב? לא עד הרצפה, קצת. אומר חכם בן ציון, באור לציון. אדם צריך להסב לכל הפחות 45 מעלות. 45 מעלות זה חצי משכיבה. שכיבה זה 90 מעלות. אם עכשיו אתה יושב כדי לשכב, זה 90. נכון? חצי עיגול זה 180. חצי מזה זה 90. חצי מה-90, 45 מעלות לפחות. זה דברי חכם בן ציון. הוא מוכיח את זה שבזמנם... כן, כן. זה עוד רגע נראה, אבל הוא אומר, צריך להסב 45 מעלות, חצי משכיבה, יתה גם את הראש, לא רק את הגוף. ראש והגוף. ביחד, הוא מוכיח את זה מרשי בכמה מקומות, שרשי מסביר שהוא שוכבים אמיתותיהן. אתה רואה בפירוש את העניין של השכיבה. זה הדרך שבני חורין. לא שאנחנו באים ועושים קצת, עושים טובה למישהו. אומר לך מציון, מי שיסב קצת ככה, לא יוצא ידי חובה של האסבה. כל
אז קודם כל, קודם כל הפתרון הפשוט הוא, סיימת קידוש, תשב, אל תשתה, תשב, תסב את כל הסיבה, אחרי שאתה בתנוחה הזו, תיקח את הכוס ותשתה. למה? למה? אם אתה תנסה להסב כשהכוס איתך ביד, אני מסכים איתך שאתה תעשה ככה וכבר תשתה, זהו, זה המקסימום שאתה תסכים לעשות. אומר סבא, זה תורה שבעל פה אומנם, סבא לא כתב את זה בחזון עובדיה, אבל בילקוט יוסף מביא בשמו שמספיק להסב קצת, לא צריך הרבה. אתה מביא הלאה. בכל אופן, כשאבא, בפגישה האחרונה שסבא בא לאבא, אבא, אחמת החולי, היה לו קשה מאוד, כבר לא היה יושן על מיטה כמה חודשים, היה לו קשה מאוד. ואחד הדברים שהפריע לאבא זה היה הנושא הזה של האסבה, איך הוא יעשה האסבה בליל הסדר. ואז הוא שואל את סבא, כמה השיעור שצריך לאסב? סבא אמר לו, קצת, קצת, לא הרבה. הוא אומר, גם ככה היום לא נוהגים להסב. הוא מצרף את הסברה של הרעבייה שהיום לא נוהגים להסב. אמנם אנחנו כן מסבים, אבל הוא אומר שאפשר קצת. יש ראייה לדברי סבא. יש כתוב שאדם לא יסב על הברך של עצמו. דהיינו, אדם רוצה לקחת את היד לשים בצורה הזו. למה? כי נראה כדואג. כמה אתה יכול? שים עכשיו את הברך שלך, את היד על הברך, ותעשה הסבה. כמה אתה יכול לעשות? עכשיו, עזוב נוח. כמה אתה יכול? ברגע שאני עושה ככה, אני לא יכול, נכון? להישען. אלא מה? ככה. אתה לא יכול להגיע ל-45 מעלות בשיעור הזה. זאת ועוד, עד חכם בן ציון לא כתבו הפוסקים בצורה קיצונית שצריך עד כדי כך לעשות בצורה חזקה. למה? אם צריך כמעט שכיבה, היו צריכים לומר לנו, לא יכולים לשתוק. מה, באדם לא יוצא ידי חובה? לכן, גם הרב קניבסקי, רב חיים קניבסקי, גם כן היה אומר, קצת הסיבה מספיק. עכשיו, דבר נוסף יש לנו, וזה דברי הרב אלישיב. הרב אלישיב היה נוהג לעשות את ליל הסדר על המיטה. היה מסב על מיטה. למה? אומר הרב, מה זה הסיבה? דרך חירות. אין דבר כזה שאדם יסב באוויר, זה רק סובל. זה לא דבר נוח. זה לא שאתה נשען על הקיר. אתה נשען על הקיר, זה יכול לעמוד ככה גם שעה, לא קרה כלום. הסיבה באוויר זה קשה. אומר הרב אלישיב, אדם שיעשה הסיבה באוויר, גם הרב רומצי אומר את זה, לא יוצא ידי חובה. אבל צריך להסב על משהו. יש לנו את הכיסאות עם הידיות. בסדר, יש לך ידית, אתה יכול להישען עליה, אם הידית היא מרופדת, אין שום בעיה. אם היא לא מרופדת, תיקח איזה קרית, צמיחה או משהו, תרפד את זה, אתה יכול להישען על זה, מצוין. אבל בכל בית יש כיסא אחד, שני כיסאות כאלה, ברוך השם מזמינים אורחים, לא שייך שלכולם יהיה כיסא עם ריפוד. מה הפתרון? מה אנחנו עושים? אתה אומר זה שיבוא אחד מהידית של הצד שמאל של זה, בסדר, אבל עדיין זה לא עוזר לכל בני הבית. הפתרון הוא כל אחד. הגמרא אומרת שאדם יכול להסב על ירך חברו. על עצמו נראה כדואג. על חברו הוא יכול. היום אתה יכול, לא צריך דווקא על החבר, אתה יכול על הכיסא שלו. תיקח את המרפק שלך, תניח על הכיסא שלידך. זה אתה מסובב את המשענת ואתה עושה את זה על הכיסא שלך. שם זה קצת בעייתי. אם אתה אומר שמספיק להסב רק קצת, אתה יכול, כשהמשענת היא לא תפריע לך. אבל אם אתה צריך 45 מעלות, זה רק יפריע לך. כמה אתה יכול להגיע עד... אתה לא שייך. מה יעשה? אתה יושב כיסא. יש לידך עוד כיסא, נכון? יושב מישהו. אבל גם הוא עושה הסיבה, נכון? כל אחד עושה הסיבה על הכיסא שלידו. יזוז קצת בתוך הכיסא, יפנה מקום. לא צריך את כל הכיסא. לפנות רק מקום שיוכל להניח את המרפק שלו. זה שלידך. ואז ממילא אתה מסב. אני יושב על הכיסא הזה, כאן יש לידי עוד כיסא. בסדר, הוא קצת יזוז, יפנה לי מקום. גם ככה הוא שוכב, נכון? בכיסא שלו, הוא יפנה מקום קצת בכיסא שלו. אני מניח את המרפק על הכיסא שלו ומסב, בצורה הזו, זה יהיה לי נוח, ובזה אני יוצא לידי חובה. אבל, לפי דברי הרב אלישיב, נראה שמי שעושה יותר מ-45 מעלות, יכול להיות שלא יוצא לידי חובה. למה? כי זה כבר לא נוח.
ברגע שאתה, ככל שאתה עושה יותר נמוך, נהיה עוד יותר לא נוח. כשאתה עושה את זה על המיטה, תעשה 45, תעשה 60, לא נורא. יש לך ריפוד טוב, אתה נהנה מזה. לפעמים אתה מגיע, רואה בן אדם יושב על הספה, אתה רואה אותו יושב, כמו שאנחנו אומרים, בעשבה. גם באמצע שנה אתה רואה אותו יושב ככה, אין בעיה, כשזה באמת ספה נוחה, קורסה נוחה, שישב כך. אבל ברגע שזה כיסא רגיל, יצטרך להסב על הכיסא שלידו. אז לך אתה תביא כיסא עם ידיות. כיסא עם ידיות או כיסא ריק לידך. או אם יש לך ספה. לא, יש לך ספה בשולחן. לא, לא תביא אותה לשולחן. לא אמרתי להביא את הספה לשולחן. זה, אם היה אפשר, זה היה הכי טוב. אם היה אפשר, אם הספות שלנו היו באמת גדולות, שאפשר להביא את השולחן לידם לשבת שם, כולם היו עושים הסבה כמו שצריך, ונהנים ומתרחבים, אין בעיה. אין שולחים על המצפה. המנהג הזה, המנהג הזה, מי שנוהג את זה, שלא יבטל אותו ויעשה מאמצים להמשיך אותו. הפרסים, הפרסים שבאו לארץ, היו רגילים לעשות את השולחן הסדר על פלטה מוגבעת קצת, פורסים, שטיחים, פורסים, לא אבלים, חס ושלום. אתה אומר כמו אבלים, אבל בפועל הם היו יושבים ומתענגים בישיבה הזו. אדם שיושב כך, זה כמו שאנשים הולכים עכשיו למהל בדואי. איך הם יושבים שם על כיסא? על השטיח, ואיך הם נשענים? יש להם כל מיני קריות, כל מיני דברים להישען עליהם. תראה אותם שם, הזמן עומד מלכת, אין להם דאגות, הם נוח להם. זה לא מה שאתה אומר, אבלות, זה דין שהוא יושב על הרצפה, לא יושב על דברים נוחים. פה אנחנו אומרים שהוא מכין דברים נוחים. אותם העדות שנהגו, כמו שאמרנו, הפרסים היו נוהגים את זה, שמעתי גם על טריפולטיים. אני לא יודע אם זה כל או משפחה מסוימת שאמרו לי, אבל בכל אופן, המנהג הזה שהם נהגו, מי שנוהג אותו, שלא יבטל אותו בשום פנים ואופן. שימשיך בזה, כי שם הוא יכול באמת לעשות את ההסבה בהנאה, בדרך חירות, בדרך שבני חורין, זה דבר שכן כדאי להמשיך אותו. המהר"ל היה, מכל השנה כולה, אומר, אדם שיש לו משכונות של הגוי, אסור להשתמש בהם. למה? שואל שלא מדעת, גזלן אבי. אבל בליל הסדר היה שם את כל הכלים המפוארים על השולחן. להראות דרך בני חורין. שואלים עליו, בליל הסדר מותר לגנוב? אם אתה אומר שזה גזל, מי יתיר בליל הסדר לגנוב? מתרץ המגן אברהם ואומר, לא. הגוי שנתן את המשכון, עומדים בדעתו שפעם בשנה הוא מסכים להשתמש. משתמש בו כל השנה, הוא לא מסכים. אבל פעם בשנה, תגיד לו, תשמע, אני פעם בשנה יש לי חג פסח, אני רוצה להשתמש. או אולי הוא אנטישמי, הוא לא יסכים בפסח. תגיד לו, אני פעם בשנה רוצה להשתמש. מה הוא יגיד לך? בסדר, תשמור עליו, תשתמש, נכון? אבל אנחנו עומדים בדעתו ולכן זה לא גזל. החוק יעקב מסביר אחרת. חוק יעקב אומר, מהר"ל לא היה משתמש בכלים. הוא היה רק מניח אותם על השולחן ליהנות מהיופי שלהם. זה לא משתמש, הוא לא עושה שום דבר. במקום שזה יהיה בארון, הוא שם את זה פה על השולחן ומסתכל. הוא נהנה. הדברים היפים, יש אנשים, זה מושך אותם. רוב האנשים, תלך, תראה, אתה עובר ליד חנות של כלי כסף, ליד חנות תכשיטים, כמעט תמיד תראה אנשים עוצרים ומסתכלים. והתפעלות. אתה אומר לו, אתה רוצה לקנות חנוכיה, אתה רוצה לקנות כוס כסף, מה אתה רוצה? אומר לך, לא, אני לא רוצה לקנות שום דבר. אז למה אתה מסתכל? אומר, תראה איזה יופי, מה, אתה לא נהנה, תראה איזה חנוכיה יפה. איך אתה יכול להגיד לי למה אני מסתכל? ואם זה אישה בחנות תכשיטים, בכלל, זה... אין על מה, בכלל שם, גם אם תשאל אותה על מה את מסתכלת, ככל הנראה, היא בכלל לא תשמע ששאלת אותה. היא עסוקה, היא מתבוננת, היא כבר בתוך זה. זה מראה לנו שאדם רואה דברים יקרים, דברים חשובים, הוא מתפעל מזה, וזה גורם לו תחושה של, כמו שאנחנו צריכים להרגיש בלילה הזה, חירות, בני מלכים, לכן מהר"ל היה לוקח. אבל התז והשח ביורד דעה, שם בהלכות טבילת כלים, מרן מביא שמי ששאל, מי שיש לו משכון של גוי,
אם הגוי לא מתכן להחזיר את ההלוואה, צריך להטביל את הכלי ולהשתמש בו. אבל אם מתכן להחזיר את ההלוואה, יש בזה מחלוקת, אומר, יטביל את הכלי בלי ברכה. אתה רואה שמותר להשתמש במשכון של הגוי, שזה לא ממש כמו שואל שלא מדעת גזלן אבה, וכך פוסקים שם להלכה התז והשח. אם כן, ממילא גם מה שמעריל היה עושה, מי שירצה להניח על השולחן ולהשתמש, יש לו משכון של הגוי, יכול גם להשתמש, זה פשט ההלכה. אמנם מעריל היה מחמיר בזה, אבל אנחנו לא מחייבים להחמיר בדבר כדברי השח והתז. אומר הברכי יוסף בשם בית דוד, כל הסדר יש מצווה להסב, חוץ משעת קידוש, ברכות, וכל שכן ברכת המזון. למה? קידוש. לא, לא, השתייה בהסבה. אבל כשאתה אומר את הקידוש, יבוא אדם, יגיד, אני אומר את האגדה בהסבה, אני גם קידוש, אני אעשה בהסבה. או הוא מברך ברכות, המוציא אכילת מצה, עושה את זה בהסבה, הוא כבר מתכונן. אומר, צריך לאכול בהסבה, נכון? הנה, אני כבר מתחיל. הוא אומר, צריך לברך בכובד ראש. הסבה זה דרך חירות. אתה מראה כאילו אתה הכי טוב. באכילה ושתייה אתה תאכל ותשתה. אבל תאכל ותשתה. אתה רוצה, אם אתה רוצה גם את שאר האוכל לאכול בהסבה, יש עניין. יש עניין. יש מהפוסקים, הביאו מי שרוצה. חובה זה רק מצות. הכזתות של המצה והיין. זה החובה. השאר זה לא חובה, אפשר. אבל בברכת המזון למשל, אסור. צריך לשבת בכובד ראש. צריך לשבת בכובד ראש, בזה לא יעשה הסבה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.